שלום בפריים. איזה בית ספר אתם? אז אנחנו עם בית ספר יעל רום, שזכה במקום הראשון. באגדון. זה להתרגש באמת, אהבתי את זה שלך. תספרו על המיזם שלכם ועל הרעיון מאחוריו. אז הרעיון שלנו זה כאילו שאנשים ירגישו יותר בנוח לקנות בגדים בחנויות, וכאילו לא יתביישו במידה היותר גדולה שלהם. אבל איך המיזם עובד? המיזם עובד שבעיקרון יש אתר שאנחנו נותנים לרשתות, זה יהיה כי לחנויות פרטיות זה לא כל כך שפן להם את העם להשקיע, אז זה יהיה לרשתות שבעצם אנחנו נכין להם אתר, ובאתר יהיה מקום מיוחד כזה שבו זה יוביל אותם למקום שהם יסרקו ברקוד וגם בכללי הם יוכלו להיכנס לשם האינטרנט, וזה יהיה בעצם מקום שבו מה שאתה עושה, אתה מעצב לעצמך כאילו מין כזה, מין בן אדם, הוא כזה משלך, הוא משתמש בנעליים שיש שם, משתמש בקוראים, במפוסיים, בחוצות, בסיסות, במה שיש. וגם בלי קשר בחנות, יש שם ברקוד מתחת לכל בגד, שהוביל אותך לתוך האתר הזה, לתוך הדף, עם הבגד שמתחתיו הברקוד נמצא. ואז זה ישאל אותך את המידה שלך, אתה יכול לבחור צבע עור, וזה יראה לך דוגמנית או דוגמה, אם בעצם באותה מידה ובאותו צבע עור שלך. ואותו גובה. הקושי הזה שניסיתם להתמודד איתו זה משהו שבגיל שלכם מרגישים אותו הרבה? יעל, את רוצה לענות? אוקיי. אז אני יכולה להגיד על עצמי שאני פגשתי, אותי ספציפית זה לא כזה פגש בחיים האמיתיים, אבל פגשתי המון נשים שהעידו על כך שלא בכל החנויות יש את המידות היותר גדולות או את היותר קטנות, וזה מה שאנחנו בעצם רוצים לשנות. אז עכשיו שזכיתם ויש לכם את הפרס, מה הצעד הבא? חושבים שבאמת תצליחו לשנות את התחושה של מי שנכנס לחנות בגדים? אז ככה, אנחנו כאילו קודם כל רוצים להתחיל באמת לייצר, כאילו, לא בהכרח לייצר, אבל כאילו, אני חושבת בקיצור שכן, אנשים ירגישו קצת יותר בנוח כשהם רואים אנשים אחרים ממש כאילו בגודל, בגובה, בצבע עור כמו שלהם. אני בעיקר הבן אדם של האתר, ומבחינת האתר זה אומר שעכשיו אני ממש אתחיל, אני אשקיע, יהיה לי עכשיו זמן, אני אעשה את האתר, אני כבר אסיים, אני אעבוד על זה, ויסיים כאן, אני מקווה עד סוף השנה, זה לוקח זמן, מה לעשות, את האתר ואת הדברים שבו. ונקווה שזה יעבוד, שעכשיו יש לנו את הכסף, את המשאבים. יש מסר אחד שחשוב לכם שיצא מהיוזמה הזו שלכם, שבאמת אנשים יוכלו איתו מכאן? יאללה, את רוצה לענות? אני כבר כן. המסר שאני רוצה להעביר לכל אחד ואחד ואחת שצופים בנו כרגע, שבאמת תרגישו הכי מנוח עם המידה שלכם, גם אם זה עכשיו חריג, שאנחנו חושבים שאין כזה דבר חריג, וכל אחד מיוחד בזה שלו, אתה אמר משהו, אמא? כן. לא משנה באיזה צבע אתה, גובה או גודל, שכולנו אותו דבר, ולא שיהיה לנו אף אחד חריג. אמן. יופי. תודה רבה לכם.